באולימפיאדה יש מתעמלת מדהימה, אמריקאית בשם סימון ביילס, שבאמת נהדרת, אבל רק רציתי להגיד שיש כמה דברים שהיא עושה שגם אני יכול לעשות. שימו לב. את זה אני עושה. את זה אני עושה. גם את זה. לא. לא. את זה אני עושה. את התנועות האלה. עושה. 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 לא. לא. עושה. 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 בקלות. זה ממש בלי בעיה בכלל. זה ממש קל. לא. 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 לא עושה, זה אני עושה, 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 עושה גם, לא, לא עושה, לא עושה, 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 זה אני עושה, כן, בלי בעיה, בלי בעיה, גם את זה אני עושה, לא, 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 את זה אני עושה.